אז בעצם כרמי שמרון, נכון? אני אומרת נכון? זהו שמי. כרמי שמרון. כן. יש בו איזה התרחבות כזאת, כרמי שמרון. וואו. יפה, זו פרזנטציה מאוד נעימה. כולי בגוף, אז זה הרגיש לי. נכון. ואנחנו בלסמוך על הדרך. ובדיוק שנייה לפני שהתחלנו להקליט, אז אמרת, זה סיפור חיי. נכון, לסמוך על הדרך, סיפור חיי. אז למה? למה? תראי, זה ידוע שאנחנו הרי בתור ילדים, יש לנו המון חלומות, אנחנו קצת מפנטזים על העתיד, ואין ילד שלא עושה את זה. עכשיו, אני הייתי ילדה ש... אני חושבת שזה היה אצלי מוגבר העניין הזה של הלפנטז, בכלל יש לי איזה קטע חולמני כזה ומפנטז, וקצת בורח הרבה פעמים מהכאן ועכשיו, ובתור ילדה זה היה אפילו עוד מוגבר, גם בגלל שזו תכונה של ילדים, וגם בגלל שזה, את יודעת, ילדות, הרבה פעמים זו תקופה די מכבידה, ואז בהתבגרות פתאום נוצרים פערים בין הפנטזיות לבין המציאות, כי החיים הם החיים. והפנטזיות שלי היו לי די ודאיות, זאת אומרת זה היה לי די ברור איזה מסלול חיים אני הולכת לבנות לעצמי, ואז פתאום לפגוש את הקושי, לפגוש את האתגר, לפגוש את הפער, היה לי מאוד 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 קשה, וזה יצר המון התנגדות, וזה יצר המון תסכול והמון כעס גם, והעניין הזה של לסמוך על הדרך, זאת אומרת אני זוכרת שכשהתחלתי טיפול, לפני איזה 15 שנה, הלכתי לטיפול פסיכולוגי שהוא גם רוחני, זאת אומרת, סוג של אינטגרציה בין אישיות לנשמה, בין הפרסונליטי לבין הסול, וזה מאוד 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 עמוק. שם בעצם הטריגר ללכת בכלל לטיפול הזה ולהתחיל לחקור את עצמי ואת החיים שלי ולרפא, היה... ההרגשה שהחלומות שלי הולכים ומתרחקים ממני, שבמקום, ותביני, והייתי במקום נפלא בקריירה, וממש הסתיימה לי זוגיות מאוד מאוד טובה אמנם, ומאוד זה שהיא פשוט לא ענתה על כל הצרכים, אבל הרגשתי שלכאורה הכל פתוח בפניי, אבל משהו בפנים הרגיש שהוא שוקע. והיה באמת כאילו דיסוננס כזה חזק. והדרך שעשיתי הרוחנית, שהיא דרך של 15 שנה, אבל ספציפית נגיד באותו טיפול הייתי איזה, לא יודעת מה, 7 שנים ברצף, ממש, לעומק. שמה באמת אחד הדברים שעלו חזק זה תשמחי על הדרך, כאילו תפסיקי לחפש כל הזמן את הוודאות, שזה אגב תכונה סופר אנושית, שזה מה שהאגו שלנו כל הזמן מנסה לנווט אותנו אליו, אנחנו רוצים לתכנן, אנחנו רוצים לדעת מה יהיה, אנחנו רוצים, תת, אני גם יוצרת, אני זמרת, לא הצגנו מה אני עושה ומה מומי, אבל לא משנה, האמת שזה כזה לא, נראה לי כזה לא חשוב בנושא, אבל אני זמרת ויוצרת, וביצירה, אתה לא יכול שלא לסמוך על הדרך, אם אתה לא בא דף חלק, אם אתה לא בא עם איזשהו טראסט, ועם איזושהי כאילו פתיחה, שאתה אומר, מה שיבוא יבוא, ואם לא יבוא, אני אביא. אז העניין הזה של לסמוך על הדרך, של to expect the unexpected, הוא מה זה מרכזי, אתה לא יכול להיות יוצר אם אין לך את זה. כאילו, יצירה היא סוג של download. יצירה, את יודעת, שנקרא אמיתית, היא סוג של download. Download הוא unexpected, אתה חייב לסמוך. זהו, זה אישיו. הרחבתי המון, אבל זה נושא. הרחבת המון ונרחיב עוד אפילו. כי אני סקרנית, באמת הנקודה הזאת שהחלטת, שאת חייבת רגע לקבל עזרה בדרך. אני שואלת את זה כי יכול להיות שיש מישהו בבית שנמצא בנקודה הזאת. אוקיי. ומה היה שם? זאת אומרת, מה היה הפער? מה... אוקיי. אז קודם כל אני אגיד, שמבחינה, זאת אומרת, המציאות הפיזית הייתה
שאני הייתי, אמרתי, במקום מאוד טוב בקריירה, הייתה לי, הייתי זמרת בתוכנית טלוויזיה, כל שבוע על המסך, מממשת את עצמי, עושה דברים שאני אוהבת. מה זה זמרת בתוכנית טלוויזיה? ואיזה תוכנית טלוויזיה תזמורת? הייתה פעם תוכנית, גם היום האמת, אבל היום אין שם תזמורת, אבל הייתה פעם תוכנית רוקדים כוכבים, שעלתה ב-2005, והיו שבע עונות רצופות, עד 2012 אני חושבת, אז היא ירד. זו הייתה תוכנית טלוויזיה, פריים טיים, ערוץ 2, כל שבוע הייתה, היה ביג בנד חי שניגן את כל המוזיקה של התוכנית, ואני הייתי הזמרת, אחת משלושה, היו לי עוד שני זמרים קולגות מדהימים, שעבדנו ביחד, אבל כן, אני הייתי הקול הנשי בתוכנית. את בעצם שרת? שרתי, וזה היה חלום חיי, מבינה, אני מגשימה את חלום חיי, וזוגיות שהרגע הסתיימה, זוגיות מדהימה, אהבה ענקית שהסתיימה, אבל כאילו הייתי שלמה עם הסיום שלה, והרגשתי, וואלה, הכל פתוח, הכל קורה, הכל קורה, הכל פועם, אבל המציאות הרגשית הייתה דרמות, ממש כאילו חדשות לבקרים, פשוט חיה בתוך טלנובלה, בתוך איזה סרט דרמה, שהוא לחלוטין יצירה שלי, זאת אומרת, זה לא שהמציאות האובייקטיבית הייתה, זה לא שקרה איזה אסון חס וחלילה, הכל היה טוב. המציאות הרגשית שלי הולכת רק לבלתי מושג, כל הזמן מחפשת את הריגוש, כל הזמן הכל לא מספיק. את יודעת, זאת אומרת, אחד הדברים שהבנתי בטיפול זה שבאמת בכל אחד מאיתנו יש המון המון דמויות, את יודעת, הולוגרמות, המון דמויות, וכל פעם דמות אחרת מקבלת את המקום שלה. לפעמים אפילו משתלטת. משתלטת, בדיוק. עכשיו, יש המון דמויות שעוד לא גילינו אפילו, שקיימות בתוכנו. והדמות שהייתה הכי נוכחת בחיים שלי אז, זו הייתה הדיבה. הדיבה, זאת ש, איך אומרים, הכל חייב לקרות על פי רצונה, ואין דבר כזה, כאילו אם משהו משתבש או משהו, אז זה תסכול נורא גדול, זה טנטרום של ילד בן שנתיים, כי אני מתארת פה משהו קיצוני, אבל היה בזה המון כאב. זה לא בא ממקום כאילו של האף למעלה, או זה בא ממקום של כאב, של כמו שאתה מותח לקיר של מציאות, שאומרת, חביבתי, ככה זה יהיה, ולא כמו ש... זאת אומרת, זאת לא... את לא בכיוון. כל הזמן לא לקבל את מה שקורה. שאת לא מקבלת את מה שקורה, בדיוק. זאת אומרת, כן, כן. ולחיות על הגלים האלה, של העליות, ירידות, כאילו על הגרף המאוד ספייקי הזה, זה היה מאוד מאוד קשה. זה היה מאוד קשה. לחפש כל הזמן את הריגושים, כל הזמן לחפש ריגושים, לחפש תענוג, לחפש הכרה, המון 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 חיפשתי הכרה, והייתה הכרה, אבל זה לא הספיק לי, זה עוד. וכן, אבל כל זה בעצם באמת היה היום ברטרוספקטיבה, לימוד אחד ארוך, כי היום אני רוצה דברים אחרים, זאת אומרת, מה זה דברים אחרים? אני רוצה תדרים אחרים, אני רוצה יותר עדינות בחיים שלי, ואני גם הגעתי לזה בחלק מהתחומים בחיים, שאני מאוד מאוד שמחה. אבל המסע שלי הוא בעצם באמת כל הזמן, איך את אומרת, לסמוך על הדרך, ודווקא לעדן ולהרגיע, ולאהוב את הרגוע, ולאהוב את השלווה, ולאהוב את את ה-ordinary, לכאורה, ולא לחפש את הוואו, בכל דבר. מעניין, המשפט שאמרת עכשיו הוא זה ממש עושה לי צמרמורת, זה כאילו יש לו ממש שני רבדים. זה בעצם לא לחפש את הוואו בכל דבר, אבל זה בעצם למצוא את הוואו בכל דבר. בדיוק, נכון. זה להתרגש משקט. זה להתרגש, בדיוק גם אחת השיחות שהיו לנו פה לפני שהמיקרופון נפתח, זה שהתפלאתי שהזמנת אותי, כי אמרתי, אני כבר איזה 8 חודשים לא כתבתי כלום בפייסבוק, ואנחנו הרי לא מכירות אישית, אז כמה ממני כבר טעמת, שאת יודעת שיש לי מה להגיד,
כאילו זה היה מין כזה, וואו, איזה נחמד, איזה אינטואיציה מעניינת הייתה לה, אבל איזה קטע שלא דיברתי כמה חודשים. וזה חדש לי, אני לא רגילה לא להיות בביטוי. עכשיו, לא היה, זאת אומרת, זה היה מתוך בחירה מלאה. לא קרה כאן שום דבר, זאת אומרת, זה לא היה כפוי, זה לא היה כי פחדתי להגיד. את יודעת, לפעמים אנחנו לא אומרים כי אנחנו מפחדים להגיד. זאת הייתה בחירה, אני עכשיו יוצרת משהו בחיים שלי, יצרתי זוגיות חדשה וטובה, ובתוך האירוע הזה קרו המון דברים באינטנסיביות מטורפת, והרגשתי שיש יותר ברכה בסמוי מן העין, וגם שבא לי לעכל רגע את מה שקורה, ושנייה להפנים את מה שקורה, ולבנות ולייצב, ואני יודעת שאני עוד אחזור. אבל אני לא רגילה להיות בשקט, אני לא רגילה להוריד שנייה את, את הטורים ולהיות נגיד הזבוב על הקיר, אני צריכה להיות במרכז הבמה, כי זה התמה שלי, ככה אני מכירה את עצמי. זאת הזהות. זאת הזהות, של בדיוק. של הפרסונה בעצם. בדיוק, הפרסונה. אני רגילה שאני עומדת במרכז ו- I speak up. ופתאום אני זבוב על הקיר, פתאום אני רק קוראת אחרים, מקשיבה, מדי פעם מגיבה, לפעמים לא נמצאת בכלל. נמצאת בחיים, נמצאת בחיים שלי. בחיים עצמם, בחיים. איזה כן, דבר זה. כן, נוכחת בחיים. כן. פחות באמת ניזונה, יונקת מעטיני ההכרה הציבורית, כאילו. מהמחיאות כפיים שהתמכרתי אליהם כל כך, יודעת. וזה בעצם חלומם של הרבה אנשים. אני חושבת שהרשתות החברתיות מאוד מאוד מאפשרות את זה. זו מלכודת דבש. אבל זה חלק בלתי נפרד ממה שהפלטפורמה הזאת מאפשרת. כן, זאת אנרגיה מאוד חזקה שעוד לא לגמרי למדנו איך להתנהל מול הגלים שלה, איך להיות שם בנוכחות, גם כשזה עולה, גם כשזה יורד. כן, כן, בדיוק. גם בעיניי לסמוך על הדרך יש שם באמת גלים. נכון. יש את החיים שיש לפעמים איזו דרמה גדולה, לא משנה אם זה שמחה או עצב או איזו התאהבות או פרידה או איזו עלייה או נפילה או whatever, המחזמר הזה של החיים. בדיוק. ובאמת, יש את התקופות הכביכול שקט, שגם אני מלווה אנשים בהגשמה, גם לזוגיות וגם להגשמה, מה שתיארת, כן, הסינכרון כן. הזה בין הנשמה לפרסונה ואיך עובדים ביחד ואיך מגשימים את עצמנו. כן. יש הרבה תקופות שהן כמעט מוות. כאילו ממש תקופה של פתאום משהו, הכל נכון. כאילו נרדם. נכון. חורף. נכון. ומה שאמרת, כאילו שהפתיע אותך, שקראתי לך, הכל ששמעתי אז נשמע למרחקים. וואו. ולפעמים דווקא השקט מאפשר לשמוע. כן. כי בפנים התהליך המשיך. נכון. אני יודעת שאנשים מגיעים אליי לפעמים אחרי שנים שהם שמעו משהו ממישהו, כאילו יש את מה שבאמת מתחת לפני השטח שממשיך, ולפעמים התהליך נראה לנו שלא קורה כלום, אבל בעצם מלא דברים מתרחשים. בתת-קרקעי, ברובד התת-קרקעי, כל הזמן קורים דברים. זה באמת באמת מדהים. אני זוכרת שהפוסט שכתבתי, אני זוכרת שמאיה ורדימון אמרה לך, תתחברי לקרמי, כי אם תקראי את זה, זה מתאים לקהילה שלך ולזה ולזה. זה היה, כתבתי על אהבה בפרק ב', למרות שאני לא בפרק ב', אבל אני פשוט הסתכלתי סביב כזה וזה. זה היה כזה מאוד קונטרברסלי, זה היה פוסט כזה שכאילו חלק אהבו וחלק פחות. הוא גם עסק בפשרה, בכמה נוח להתפשר לפעמים, או לפעמים אנחנו אפילו לא שמים לב. הפחד להיות לבד, הפחד לאמץ את הלבד. זאת דרך שעברתי מאוד מאוד ארוכה, כאילו הייתה מאוד מרכזית בחיים שלי, ללמוד להיות לבד, לאהוב את הלבד, אבל כמובן לא להתמכר אליו, לא, את יודעת, בסוף באמת רציתי ביחד, כן? אבל זה ללמוד להשתמש בעצמי נכון, להכיר את עצמי ולהשתמש בעצמי נכון,
להיות מסוגלת גם לתמוך בעצמי ולזהות את הפרסונות, את ההולוגרמות שעולות, ופשוט לתת לעצמי את מה שאני צריכה. ובעצם מיד אחרי הפוסט הזה נכנסתי לזוגיות, זה היה קטע, כאילו, זה היה איזה רצף של איזה שניים שלושה פוסטים בנושאים האלה, שמיד אחר כך פשוט נכנסתי לזוגיות ואז הדממתי, כאילו, פשוט... איך את מסבירה את זה? כי זו תופעה שאני חווה. מה? את מה? את יודעת, הכרנו באמת סביב הקהילה של מתחברים לאהבה. נכון. כשהייתי בלוע, ובעצם יצרתי את זה, ומאוד הסתקרנתי מאנשים שכותבים על זה, ורציתי להשאיר את התחום הזה, כי יש הרבה אנשים שזה כאב מאוד גדול, החיפוש זוגיות והכאב של הבדידות. ושמתי לב, שהיו עוד אנשים שדיברתי איתם, שפניתי אליהם בעקבות איזשהו פוסט שלהם, ואז הם נכנסו לזוגיות. כן. איך את מסבירה את זה? סתם, את יודעת, עכשיו, בדיעבד, בכזה רגע של לחבר את הנקודות. תראה, אני לא יודעת איך זה מתקשר אלייך ספציפית, העניין הזה. אני יודעת מה קרה לי, הכתיבה של הדבר הזה, אני זוכרת את הפוסט האחרון שכתבתי בנושא. הפוסט, בוא נגיד, הכי פתוח וחשוף האחרון שכתבתי, היה על איך בעצם, כאילו, גוללתי את הסיפורים האחרונים שהיו לי. זאת אומרת, הייתי נשואה לפני 4 שנים, זאת אומרת, בוא נגיד ככה, הייתי רווקה עד גיל מאוד מאוחר, גיל 39 כזה, הייתי רק בחיפוש, ולא הצלחתי לייצר שום דבר שהוא ככה אפשר לאחוז בו. ואז בגיל 39 נכנס לחיים שלי בחור, איש, ממש איש, שנרקם בינינו קשר רציני. החיים שלנו היו על קו אריזונה ישראל, וגם ניסינו אזרחית וזה, אבל גם ניסינו, ואחרי שנה זה התפרק בתקופת הקורונה, חזרתי לארץ, והתחיל איזשהו מסע של לחפש את אב ילדיי, כאילו הייתי כבר בת 41, 2, לא זוכרת משהו כזה, ורגע, ואני חייבת לממש את הדבר הזה, הדבר הזה חייב להתממש, כאילו. אבל כנראה שזה עוד לא היה בשל, וזה גם בטח היה ממקום של לברוח מהכאב של הפרידה ההיא, ואחרי שברון לב אחר, מאוד מאוד גדול, היה לי איזה קשר של 3 חודשים, שהלב שלי התנפץ, כאילו, עשיתי סטופ, אמרתי, no man for you carmi, לזמן הקרוב, שום דבר, ופשוט החלטתי שאני מרפא את הפצעים שלי, בקטע הזה, כי אני לא מוכנה יותר לכאוב ככה, אני לא מוכנה יותר, זאת אומרת, זה היה איזה רגע מכונן, שאמרתי, א', את מפסיקה לברוח, ובואי, כאילו, אני גם לא שופטת את עצמי שברחתי, כי בואי, זו תקופת הקורונה, מי לא רצה לברוח מהמציאות באותה תקופה? גם דברים התפרקו להרבה מאיתנו, וזה לא רק תחום אחד שמתפרק, זה המון, זאת אומרת, זה בקריירות מתפרק, ובמשפחה מתפרק, ובזוגיות מתפרק, כאילו... הכל מתפרק לטובה. כן, בדיוק, הכל התפרק לטובה, וזו תקופה קשוחה. כן. אז אמרתי, אני מפסיקה לברוח, ואני מתמודדת, ועברתי תקופה מאוד מאוד דרכית, כמובן עם תמיכה והכל, וידעתי שאני אצא מזה, אפרופו זה ההבדל בין איפה הייתי לפני 15 שנה לבין בשנים האחרונות. למה הכוונה? זאת אומרת שהרגשת שאוקיי, משהו מתפרק, כואב, אני מבקשת עזרה ואני יודעת שיהיה בסדר? כזה? הרגשתי שאני לא רוצה להיות פה יותר, ברמות כאלה. זאת אומרת, היו לי קולות שאמרו בשביל מה אני חיה. כי התסכול היה מאוד מאוד גדול, אני לא מצליחה לממש את הדבר הזה. כל דבר מתפרק לי, כל דבר לא הולך לי, והנה אני כבר בת 42, והנה והנה וזה, זאת אומרת, היו את השדים האלה. והם לא היו לבד. זאת אומרת, היה גם קול מיטיב שאומר, אתה עברי את זה. ידעתי להרים את הטלפון ולבקש עזרה. זאת אומרת, זה היה Dark Night of the Soul, מה שנקרא. זה היה כזה מין, שאת לא מבינה למה את חיה.
אבל למדתי בהבטחה שלי לעצמי שאני לא נכנסת לקשרים מתוך רצון לברוח, מתוך רצון לקבל איזה נוחם, וממש עשיתי ריסטארט לחיים שלי, ועברתי לגור בחיפה, שזה אני אחבר העיר, אבל כאילו של המרכז, אני הייתי את תל אביב, הרצליה, כאילו זה האזורים שלי. עברתי לחיפה, סתם מתוך קריאה פנימית של הנשמה. רציתי את ההרים, ורציתי את הים, ורציתי to afford it, את יודעת, וחיפה מאוד מאפשרת את זה, וזה גם כאילו, היה שם אנרגיה טובה. עברתי לשם, לא ידעתי אפילו למה ואיך, ממש הייתי צריכה לבנות הכל מחדש, ובסוף, את יודעת, כאילו, חצי שנה לתוך החיפה הזה, הגיע הבחור שאני איתו היום, שהוא פשוט כל הטוב שיכולתי לדמיין, באמת, ולא כקלישאה, אבל בחצי שנה הראשונה שלי בחיפה, היו מבחנים, הגיעו גברים, ואני חושבת שלראשונה בחיים שלי, פשוט לא הסכמתי להתפשר יותר על כלום, אבל כשאני אומרת לא להתפשר על כלום, אני מתכוונת על הלב שלי. אם אני מרגישה שאנחנו נגיד לא מדברים את אותה שפה, אז אין, גם אם הוא מושך אותי פיזית, זה לא יהיה. אם אני מרגישה נגיד שהוא שוב חוזר על מה שנקרא, יש איזה פצע מאוד מאוד גדול שחוויתי גם בניסויים שלי וגם בקשר שבא אחרי שהוא היה כאילו הטריגר לדארק נייט אוף דה סול. היה פצע מאוד מאוד גדול. מה? אני חוויתי, וואי זה מאוד חשוף להגיד את זה, אבל אני אגיד את זה כי מה... פשוט חוסר רצון... איזושהי חסימה באימהות, זאת אומרת, אנחנו לא רוצים להביא איתך ילד, זאת אומרת, נהיה, אנחנו, את הכי אהובה כבת זוג, אבל ילדים לא פה. וזה היה מאוד, את יודעת, זה, וואו, את לא מבינה מה זה עושה. כאילו, זה כאב, כי זה גם, אל תשכחי, כאילו זה קשרים שקרו כבר בגילאים מאוחרים יותר, 39, 40, 41, זה כבר, את יודעת, לא יכולתי להאשים אותם, זאת אומרת, לשניהם מצב אובייקטיבי, וואלה, אני יכולה להבין שלא מתאים להם עוד. אבל אני חוויתי את זה כפצע, וואי וואי, איזה פצע. ואני זוכרת שבתקופה הזאת שאמרתי, no man for you, ואז אמרתי, אוקיי, עכשיו אני אתחיל לפגוש. עכשיו אני בשלה. כבר הייתי בחיפה וכבר זה, ופתאום בא עוד אחד, שהיה איזה ריגוש כזה ראשוני, ולפני פגישה ראשונה, הוא עושה לי את השיחה בטלפון ואומר לי, אבל שנייה, אני רוצה רגע רק להבהיר משהו. אנחנו לא באותו מקום, לי כבר יש ככה, לך עוד אין, תתתי וזה. זאת אומרת, זה היה רגע, עוד רגע מכונן אגב בדרך, שאמרתי, אני אפילו לא נפגשת. תודה רבה שאמרת. זה פירק אותי. כן? זה פירק כי זה היה חזרה על עקבות, כי זה היה עוד פעם לגרד לי בפצע הכי כואב. אבל זה היה לי ברור שאני אוהבת את עצמי מספיק, כדי אפילו not to entertain the thought of meeting him. זהו, כאילו אמרתי, מצד אחד אמרתי תודה לאלוהים ששלחת אותו, ששלחת לי את המבחן הזה, של, אוקיי, בוא נראה אותך עכשיו. שלא פתחתי אפילו סדק קטן. אמרתי, אנחנו נמשיך להיות חברים בפייסבוק, תודה. הוא עשה לי שירות, כולם עושים לי שירות, כן? כולם עושים לנו שירות, כן? זה נורא חשוב לי to state that, כאילו אני לא... זה כאילו אנחנו לא קורבן של כלום. כן, שחקנים במופע אחד של השני. המון כאב פגשתי במפגשים עם אותם גברים, המון! אבל זה כאב שהותמר, זה כאב שוואלה, בסופו של דבר אני יכולה להגיד, שירת את המקום שבו אני נמצאת היום. מה עזר לך? באמת, כמו שאמרת, אני רגע עוצרת, ואני נוגעת בריפוי של הפצעים, לפני שאני עושה anything. כי כשאת, תשמעי, כשאת פוגשת את אותו כאב, את אותו תקליט שבור, שוב ושוב ושוב, את מתאהבת, ואז את מקבלת את המשפט הזה. את אומרת, רגע, רגע, רגע. משהו פה כנראה אצלי,
זה לא יכול להיות, כאילו, למה דווקא אותם אני מושכת? משהו אצלי פה, או שהוא מפחד ממשהו מאוד, או שהוא מרגיש לא ראוי מספיק, או שהוא לא מספיק נאמן לעצמו, ולא מספיק אוהב את עצמו, כדי לזהות סכנה, כי הכל היה על השולחן מההתחלה, בכל סיפור, כן? אבל היה בי משהו שאמר, ואני מכירה את זה אצל המון רווקים ורווקות, בעיקר אצל רווקות, רומנטיקניות כאלה, שאומרות, זה ישתנה. הוא ישתנה, הוא יכיר אותי, הוא יתאהב בי, זה ישתנה. לא, לא, לא. לא, אם זה לא שם מההתחלה, ואני חושבת שאחד הדברים ששיניתי בסיפור האחרון, הנוכחי, הוא שהבנתי שבמקום לחפש וללכת ולרדוף ואת יודעת, אחרי מה שאני רוצה, זה לברר מה אני צריכה ולבדוק אם הדברים האלה מתקיימים, ולהפוך את הצריכה לרוצה. זאת אומרת, לרצות את מה ש... כשאני פוגשת גבר, אוקיי? נגיד את זה יותר ברור. כשאני פוגשת גבר, שפשוט אני מרגישה שהוא מממש ועוד יכול לממש את כל מה שאני צריכה, אוקיי? את הצרכים, ואני לא מתביישת להגיד צרכים, כאילו אנשים אומרים, המילה צרכים היא מילה מאוד קצת, כאילו, בוא נגיד, מילה... לא פוליטיקלי קורקט. לא פוליטיקלי קורקט, וקצת גסה, וקצת כאילו בשיח הזה של זוגית, לא, אנחנו לא אומרים להצטרך שום דבר, לא, לא, לא. יש לנו צרכים, כן. אנשים שונים, והצרכים צריכים להיפגש. כן. זה לא אהבה ללא תנאי, כזה סבתא שלא משנה מה תעשה, הכל בסדר. לא, אנחנו, יש לנו דברים שאנחנו רוצים אחד מהשני, וזה בסדר. ברור, ברור. וזה גם אמור לענות. אני אמורה לענות על הצרכים שלו, צרכים רגשיים. והוא אמור לענות על הצרכים שלי. כאילו, זה מאוד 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 הגיוני וברור. כן. כנראה שלא על כולם. לא על כולם, עכשיו בואי, כאילו... יש לנו את האפשרות לבחור, אז למה לא לבחור על פי זה, על פי הקריטריונים האלה, של מה הנפש שלי, מה הנשמה שלי, מה אני צריכה? אני צריכה, מה התחושה שלי, יציבות? מה אני צריכה חום ועיטוף? יש כאלה שלא, יש כאלה שאוהבים הרבה מגע, יש כאלה שלא אוהבים הרבה מגע, זה צורך. תפיסת עולם משותפת, שאיפות משותפות. אתה יש כל כך הרבה דברים שצריכים להיפגש בסוף, וזה הבסיס של הבסיס, ואם זה לא מתקיים, מאוד קשה אחר כן, כך. כן, זה יכול להיות מאוד סוער ודרמטי. בדיוק, זה באמת קר פורה להמון המון עימותים וחיכוכים. האם המזג שלנו מתחבר? המזג שלי עם המזג שלו? ואז את יכולה להגיד, אוקיי, אז על זה אני יכולה להתפשר, אבל על זה לא. וכשאני מבינה שהדברים שהם באמת הצרכים הבסיסיים שלי, אני לא מתפשרת עליהם, בוא נדבר עכשיו על אהבה. פעם הייתי קודם מתאהבת, ואחר כך בודקת, רגע, אהו, בדיוק, מבינה? קודם אני בטירופות, מתפזרת לאלף חלקים, ואני באמת כאילו, וזה, זאת אומרת, באיזשהו שלב הבנתי למה זה לא קורה, כי אי אפשר, כשזה מתחיל מפנטזיה, בדרך כלל בסוף את תתרסקי על קרקע המציאות, תתחילי מהמציאות, תתחילי מהקרקע, תתחילי מהאדמה, תתחילי להחזיק את האדמה. תראי שהיסודות ישנם, ועל זה תבני ארמון. על זה אפשר לבנות גורד שחקים, בהמשך. אבל זה תהליך. את יודעת שבזוגיות הזאת, פעם, את יודעת, אני, תמיד אומרים, השלושה חודשים הראשונים זה הנימון. איזה בולשיט. עכשיו זה הנימון. אני מתחילה רק עכשיו להרגיש הנימון. אנחנו 8 חודשים ביחד, ואני בטוחה שזה עוד ישתפר. 3 חודשים הראשונים היו כאוטים. זה היה להרגיע את הילדה הזאת, הדיבה הזאת, שרוצה פרפרים ורוצה שהכל יקרה עכשיו מיד, שרוצה לראות אותו בדלת ולקרוא ממנו את הבגדים. וזה היה... כאילו, זה היה 3 חודשים הראשונים, וקודם כל תרגיעי את ההיסטריה שלך. כאילו, ואת ההיסטריה מהפער, בין איך התרגלתי שזה קורה, לבין איך שזה קורה עכשיו, וזה בריא וזה טוב. כן, כי בעצם משהו
קורה בעצם כמו שרצית, רצית אחרת, זה קורה אחרת, אבל המערכת כל כך בשוק, כי היא רגילה למשהו אחר. נכון? בדיוק. זה לאזן בין כל הקולות האלה, וזה כאוס מאוד גדול, במיוחד כשמגיע משהו אמיתי, משהו שיכול באמת להיות כזה, שאפשר להגשים איתו, אוקיי? מישהו שאפשר, איך אומרים, לרוץ לגנוב איתו סוסים. מישהו שאפשר, כן, מישהו שאפשר לעשות איתו הכל. זה פעם ראשונה, ואמרתי לו, זה חמוד. אמרתי לו, אתה יודע שאיתך כל הרמזורים ירוקים? לא פגשתי דבר כזה בחיים שלי. שהכל אפשרי, כל דבר, הוא זורם איתי, והוא רוצה איתי, והוא הכל אפשרי. אז דווקא במקומות האלה, בדרך כלל הפאניקה היא הכי גדולה. כי אני 44 שנה ברחתי מזוגיות. אני לא סיפרתי לעצמי את זה, אני חושבת שאני רודפת אחרי זוגיות, אבל אני בעצם ברחתי. כאילו, כי הרי המציאות היא הולוגרפית, זה הכל השתקפו, הם ברחו ממני, זאת אומרת, אני ברחתי. אין, זאת אומרת, זה אף פעם לא רק לכיוון אחד. משהו בי מאוד מאוד פחד מהקבוע הזה, מאוד מאוד פחד מהיציב הזה, לא אז הזה. כן, מה יקרה לדיבה שרגילה לדרמה? בדיוק, הייתי צריכה לעשות שם המון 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 עבודת הרגעה, וגם להכיר חלקים אחרים שבי ולתת גם להם מקום. ווואו, זה מדהים הדבר הזה, זה לגלות, תשמעי, זה עולם שהוא לא מוכר לי, העולם הזה של הזוגיות היציבה, של האפשרי. אני לא מכירה אפשרי, אני מכירה בלתי מושג, אני מכירה שכל דבר צריך להיאבק עליו ולהילחם עליו. פתאום אין, אז רגע, אז אם אין על מה להילחם, אז איפה הריגוש, איפה האתגר, איפה המשמעות? איפה המשמעות? זה לחפש, זה למצוא משמעות בנינוח. בנינוח, לא בנוח. לא נוחות. זה לא זוגיות של נוחות, זה זוגיות של נינוחות, זה שני דברים שונים. כן, נו. סדר אחר לגמרי. כן, זה ביטחון שממנו אפשר להצמיח. זה קצת כמו שדיברת על האדמה. אני, הרבה פעמים יצא לי לפגוש בחיים שלי גם יחסים מאוד סוערים, ששמתי לב שאני לא פנויה לשום דבר. אני רק סוג של כיבוי שריפות, ויש לי חור בסירה, ואני כל הזמן, המשמעות שלי זה שאני מוציאה את המים מהסירה, במקום רגע אולי לסתום את החור, או ללכת לבנות סירה טובה יותר, ולהפליג. כן. יש את לא זוכרת בדיוק את הציטוט, אבל יש את הציטוט של מריאן וויליאמסון. נכון. את זוכרת אותו? שהפחד שלנו הוא לא מזה שאנחנו קטנים ולא יכולים וזה, אלא הפחד שלנו דווקא מהעוצמה, מלגלות שאנחנו עוצמתיים לאין שיעור. כן. שאי אפשר בלי האור שלנו. כן. משהו כזה. ואז אם יש לנו את כל התמיכה, ויש לנו את כל המשאבים, והכל אפשר, מה יקרה לדמויות שעסוקות בלשרוד? בדיוק. זה לשחרר את ההישרדותיות. ואת יודעת, אני תפסתי את עצמי בימים האחרונים, אנחנו עכשיו בסטייג' של... עברנו לבית חדש ביחד, ייחדנו כתובות. והבית הזה הוא התגשמות כל חלומותיי, באמת, כאילו, כל מה שרציתי, אשכרה כל מה שרציתי. ואנחנו כבר שבועיים וחצי בתוך הבית החדש, מסדרים, גם עשינו מין כזה ניקוי של הישן, ממש מסרנו או מכרנו, מסרנו כל מיני רהיטים וזה וזה וזה, והתחדשנו, ותודה לאל, וכיף. ואני מצאתי את עצמי שבוע האחרון, מתמודדת עם שדים מטורפים של רגע, מה קורה? אני מאוהבת? אני לא מאוהבת? מה? איך? ככה זה אמור להרגיש? אני לא תחזר, את יודעת, ממש מין, ומחפשת, ממש מחפשת מתחת לבלטות, מה לא בסדר עכשיו? מה טעון שיפור? מה צריך לשפר? ממה אני לא מרוצה, מחפשת מתחת לבלטות ממה אני לא מרוצה. ותביני, כאילו, החיים שלנו והרגשות שלנו מושפעים מפרשנות נטו של איך אנחנו מסתכלים על המציאות. אני אומרת לך, ותביני, אני ברור שאת מבינה. אני הזכרתי את זה לעצמי. את פשוט מפרשנת.
שני את הפרשנות, תתחילי ליהנות מהרוגע, מהשקט. כאילו, סבבה, מותח להגיד, הגעתי, הכל בסדר. את לא צריכה לחפש איפה עוד לא. וזה, שוב, תודה לאל על 15 שנות התפתחות וטיפול, שיכולתי להגיד לעצמי גם זה מנגנון, ולפקוט את זה, ולהרגיש את התסכול, לא לברוח, לא ברחתי משום תסכול, כאילו, בכיתי את זה, הלכתי לאמא שלי, בכיתי לה את זה, דיברנו על זה, איבדתי את זה, אבל גם אמרתי, אני יודעת שזה מנגנון של להתרגל, לא להיות מרוצה, להתרגל, להילחם על כל דבר. ואפשר לשחרר אותו ככה, תגיד, הכל טוב, הכל פשוט בסדר. כן. אולי ככה בדיוק זה צריך להיות. כן, מה עם הכל בסדר? בדיוק. מה אם אין משהו שצריך לפתור? אפשר להצמיח, בדיוק. אפשר... ממש. אפשר... יש המון דברים בחיים שלי שאני רוצה עוד להצמיח ולטפח, סבבה. אבל אפשר לעשות את זה בנחת. כן, להפנות לשם את האנרגיה, נכון. במקום להרגל של ה... what is wrong. או של המאבק, של להילחם כל הזמן, מלחמות פנימיות, כל הזמן. אז גם זוגיות היא שדה של המון המון מחקר וגילוי חדש. זאת אומרת, יש אנשים, נגיד בן הזוג שלי, הוא רגיל, הוא איש של מערכות יחסים ארוכות. בשונה לחלוטין ממני. אני כאילו, השיא שלי זה היה להיות 2.5 במערכת יחסים. וגם עם אנשים שהחיים שלהם הם קצת פה וקצת בחול, וקצת, תמיד יש את הניתוקים והפרדות וה... תמיד, זה אף פעם לא רציף. זה פעם ראשונה שאני ברצף עם מישהו שלא נוס... לא נוסע לי והוא לא... זה די מדהים, זה התקדמות. אז כן, כאילו, יש אנשים שרגילים להיות בתוך זוגיות. הם יודעים איך זה, הם מכירים את המנעדים של הדבר הזה. שוב, גם בתוך כל מערכת יחסים היא אחרת והיא שונה, אבל כל אחת המנעדים שלה, אבל להיות בקשר 10 שנים, 15 שנים, 20 שנה עם אותו בן אדם, זה חתיכת עניין. ויש אנשים שיודעים לעשות את זה. אני לא, קצת בשבילי זה שדה חדש לגמרי, הכל חדש, הכל כאילו, זה ממש לגלות את אמריקה. כן, זה הרפתקה בביטחון. כן, ככה זה נשמע, זה כזה הלא נודע שלי בדיוק. כרגע, הוא להיות במקום בטוח. בדיוק, זה סייפטי. להרגיש סייפטי בתוך מערכת יחסים, זה דבר שהוא, הרבה מאיתנו אגב לא מכירים את זה ולא יודעים את זה, וזה לא הדיפולט שלנו, כי גדלנו בבתים שלא היה סייפטי רגשי, לא היה ביטחון רגשי. כן, למדנו שאהבה זה עוד דחייה, שאהבה זה ציפיות, או פסיב אגרסיב, או ריצוי, או מה שזה לא יהיה. מי שמקשיב בבית, יש גם דפוסי קשרות. נכון. שיש באמת את כזה הדפוס הבטוח, שחלק ניכר מה שמאפיין אותו זה היכולת גם להיות בשימום. נכון. היכולת להיות בכל רגוע. נכון, נכון. לא לתפוס את הביטחון כשימום. זאת אומרת, כי אף אחד לא רוצה לחיות חיים משעממים, אבל כולנו רוצים ביטחון, נכון? כן, זה ממש, כמו שאמרת, למצוא את הוואו בכל דבר, למצוא איזה וואו זה, שיש לי עכשיו שלווה. נכון. ונחת, ואני יכולה להתפנות נכון. לקרוא ספר. בדיוק. ליצור משהו חדש. ליצור, ללכת ללמוד, להתפתח. לעזור למישהו אחר, יש הרבה לעזור למישהו אחר, שחופים כן. אתגרים. נכון, בדיוק, בדיוק, ממש ככה. זה די חדשני ומהפכני עבורי, אני חייבת לומר. וכן, כן, זה אני מרותקת ממה שהדרך הזאת תביא. זאת אומרת, זה מרתק אותי, מה עוד אני אגלה, מה עוד אני... כי אני את התבנית הזאת של הדרמות וההרים והגאיות, אני כבר, איך אומרים, לאסתי את זה, מכירה את זה, איך אומרים, אני בדרך הזאת. Been there, done that. Been there, done that. גם על במה, אגב, זאת אומרת, גם בקריירה. ואגב, אני, כאילו, מלבד היותי זמרת, אז גם אני מלווה וליוויתי גם כל מיני זמרים, זמרות,
לכיוון של התפתחות בתוך המוזיקה, גם של הגשמה בתוך עולם המוזיקה ועולם הבמה וגיבוש של זהות בימתית, ואלה נושאים שעולים, אוקיי? והצורך של אנשים לבטא את עצמם, אוקיי? לבוא ולהגיד, הנה אני כאן, ההנכחה הזאת, ואני עושה את המוזיקה שלי וכולי. אז אני ממש מכירה את זה טוב, ממש כאילו שוחה, איך אומרים, בלי מצופים. אבל להיות במקום שקט ורגוע ובטוח, לא, זה לא... לא הכרת. לא הכרתי. איך עושים את זה באמת בעולם ההגשמה? כי באמת יש אפילו איזה מין רומנטיזציה של מוזיקאים, של כזה מין גריינדינג על החיים. נכון. כאילו שצריך לסבול וצריך ולכתוב מתוך כאב. נכון. כאילו זה נותן איזה דלק כזה, והחיים מאוד מאוד כמו איזה סרט שכל שנייה משהו אחר יכול לקרות. נכון. אבל גם יש באמת הרבה סבל. נכון. וזה יכול להיות כזה, וזה נורא תלוי איזה אומן אתה בוחר להיות. יש משהו במנעדים המאוד קיצוניים האלה, והמאוד כאילו דרמטיים, שיכולים לתדלק יצירה לגמרי. ואני חושבת שבואי, החיים הם כאלה, אוקיי? החיים יביאו לנו לפעמים את הכאב ואת השיעורים הקשים והאתגרים, ולפעמים יביאו לנו גם את המתיקות ואת הצוף. אני חושבת שכל אומן בסופו של דבר, או לפחות, קודם כל הקלישאה הזאת מתחילה להתפורר. העניין הזה של חייבים לסבול בשביל ליצור, חייבים לסבול בשביל להצליח וכולי. אני גם חושבת שהקהל מחפש היום השראות אחרות. כן, כי כמו כל השיחה שלנו, אנחנו רוצים, באנו משנים של מלחמות ועניינים וזה, כן. ואנחנו כזה יוצאים כן. מההישרדות כקולקטיב, כן. וגם האומנות היא משרתת נכון. בסופו של דבר את העיבוד הרגשי של התרבות. נכון, נכון. כן. אז אני חושבת שהיום עם כל השיח הזה של ההתפתחות, וכל ה-New Age וכל הזה, אני חושבת שהיום אנשים באמת מחפשים לעבור מסע רוחני, אוקיי? נגיד, יש המון אומנים שעושים את זה ומעבירים את זה, שמשדרים משהו מאוד שפוי, מאוד מאחד, מאוד מקרב. לא שחיים שלהם חפים מדרמות או מפיתויים, יש המון פיתויים בעולם הזה, המון המון פיתויים. הרבה אומנים יוצרים עם פרפרי לילה, הם חיים את השעות הקטנות, הם מבלים באולפנים עם אשן ועם, את יודעת, יש המון מזה. אבל אני גיליתי שבדרך כלל, זאת אומרת, המון, דווקא המצליחים ביותר שמביניהם, הם דווקא אנשים שיש להם משפחה, והם מיושבים, והם, זאת אומרת, יש להם גם את הצד המאזן הזה. כן, יש קרקע. נכון. גם את אומרת מצליחים, גם זאת שאלה של מה זה הצלחה, כי נכון. תדעת, זה כמו כזה, הניתוח הצליח, החולה מת. או, ברור, את יודעת, אפשר להיכנס לתוך העניין הזה של מה זאת הצלחה, אבל אני, את יודעת, הצלחה מבחינתי כאומן, כמו שאני רואה את זה, זה כשבאמת אתה מצליח להגיע לקהלים גדולים, ככל שההשפעה שלך מתרחבת, בעיניי זה איזשהו סוג של הצלחה, יש עוד המון סוגים של הצלחה, אבל זה סוג ההצלחה שאני מדברת עליו, ואני אגיד גם שהבמה, בזכות עצמה, מספקת הרבה דרמה, as it is. כאילו, את עומדת על במה, את מרגישה את הריגוש הזה, את מרגישה את זאת אומרת, את הוויברציות מהקהל, כל תשומת הלב, כל הפוקוס הוא עלייך, את אומרת את מה שיש לך להגיד, אם זה בצליל, אם זה בשיח, אם זה בכל דרך שאת בוחרת, והחוכמה הגדולה בעיניי, וזה מה שניסיתי ללמד את עצמי, ואפילו פיתחתי גישה שנקראת פיתוח קול בקף, אוקיי? פיתוח קול לא בקוף אלא בקף, לפתח את הקול, את הקוליות. הלימוד הוא בעצם לרדת מהבמה ולא להמשיך לחיות אותה אחרי. זאת אומרת, לתחום
את הדרמה לשעת המופע, ובחיים עצמם לנסות כמה שפחות להיות שם במקומות האלה של הדרמה. זה זה בעצם בעיניי כאילו אחד התרגולים היותר חשובים לאומנים, בשביל באמת, וכשאני אומרת במה, זה לא חייב להיות במה של זמרים בהכרח. גם מרצים, כל בן אדם שהוא in the public eye, כל בן אדם שהוא שם את עצמו במרכז, והוא זוכה לאור החוזר הזה, הוא תמיד נמצא באיזושהי סכנת הסתנברות, תמיד נמצא באיזשהו מקום שעלול לאבד את עצמו, או לתת לאגו יותר מדי מקום, או לשכוח רגע למה בכלל הוא עושה את זה, או פתאום לגלות ריקנות גם, כן. מכיוון שהכל מבחוץ, מבחוץ, מבחוץ. וגם אתה הרבה יותר רגיש לתנודות, כשאין לך את הסנטר הבריא הזה בפנים. אז אני חושבת שזה אחד התרגולים החשובים. נשמע שזה מתחבר להצלחה באמת של, של הכל. בדיוק. כי כשאמרת קודם מצליח, מה שהדליק לי זה שהרבה פעמים אומנים חושבים על היעד של הצלחה, באמת להגיע להרבה קהל, ושמה שהם עושים יישא פרי ולהרוויח וכל נכון. מיני כאלה, נכון. אבל לא לוקחים בחשבון את עצמם. בקטע של להצליח כבן אדם, נכון. פשוט לחיות את החיים, נכון. להיות מאושר, לשמוח, לווסת את עצמך, להיות עם נכון. חברה שהיא תומכת בחיים, נכון. הרגלים בריאים. כי יש את החלומות של של הילד או הילדה, חלומות אולי של הפרסונה, של האישיות, של האגו, של ה... you name it, את יש לזה המון שמות, חלומות של החומר, יש את החלומות של הנשמה, את החלומות של הרוח, את הצ'קליסט של הנשמה, של מה באתי לפה, מה באתי ללמוד, הרי כולנו באנו לפה לעשות התפתחות, ובצ'קליסט של הנשמה, המון פעמים יש באמת את המקום הזה של למצוא את האיזון, של קודם כל להיות נוכחת, שלא רק האישיות תהיה נוכחת, של לתת מקום, לתת לנשמה לעבור דרכי גם כשאני על במה. ולא רק לצורך הזה to be seen, ולקבל מחיאות כפיים. והנה, זאת אומרת, יש עוד סיבות. יש עוד סיבות, וזה נורא מתחבר גם לשיח שעשינו מקודם על זוגיות, מאיפה שהתחלנו, שלאהוב את המנעדים השקטים יותר, הרכים יותר, כי אלה המנעדים שבהם הנשמה פועמת. ואני חושבת ששם נמצא האושר האמיתי. שוב, אם אני יכולה לדבר במונחים של אושר, שם נמצא האושר האמיתי כשאנחנו מאוזנים. אפילו הייתי לוקחת את זה עוד, עוד להביא גם את זה לבמה, להביא גם את זה בשיא העוצמה, בשיא הגלים, איזשהו שקט שהוא גם משפיע, אני כולי בצמרמורות פה חצי מהשיחה, אבל כל פעם יש עוד איזה גל. וואו. של התחושה הזאת שכשאני על הבמה אני משפיעה, מה אני משפיעה? בדיוק, בדיוק. הרי בסוף אנחנו שדה מגנטי מהלך, ואנחנו רוצים שהשדה שלנו, והשדה הוא מרחב ההשפעה, וזה התדר שאנחנו הולכים איתו, אנחנו רוצים להשפיע על הסביבה שלנו את האיזון, את המצד אחד להגיד אני נוכח, אני פה, אני לא נעלם, אני לא רק רוח, אני גם אישיות, אני גם אגו, כן, יש לי מקום בעולם, אבל אני לא מסומבר מזה, אני לא תלוי במחיאות הכפיים, בפידבק מבחוץ, יש לי אותי, זה מקום בסופו של דבר, זה מקום רוחני, זה מקום נשגב, אבל הוא כל כך אפשרי, הוא כל כך attainable, ממש. אני חושבת שבסופו של דבר איזון זה מה שכולנו מחפשים בחיים. יש מצב שזה גם מה שמאפשר בסופו של דבר להשפיע, להשפעה רחבה יותר. נכון. כי כל עוד אני בפחד מזה, פחד מלהיות תלויה בזה, פחד ממה יגידו, אז אני גם לא מעזה באמת להביא את האור, כי זה בדיוק. יכול לפצוע, זה יכול לבלבל. נכון, זה ממש ממש ככה.
זה ממש ממש ככה, כי אז יש לך איזה ביקורת עצמית נורא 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 כן. חריפה. כן. והפחד, חרדת ביצוע קוראים לזה, את יודעת. כן. אהו. הפחד, tell me about it. tell me about it. אני המצאתי את זה. tell me about it, קדימה. זה, תקשיבי, זה, יש לי ריקוד עם, עם המקום הזה, וואו, כל החיים. של לעשות אלבום ולגנוז אותו, להוציא אותו רק לתחנות הרדיו, אבל לא לשים אותו בחנויות, לא, לא שמתי את השירים שלי בספוטיפיי עדיין, את יודעת? כאילו, יש לי אלבום, ואני כתבתי עוד הרבה שירים וזה, ו... ולפעמים את... התחלתי תהליך של לשים את זה בספוטיפיי, כבר חתמתי עם חברת הפצה, וזה עוד לא קרה. ואת יודעת, הפחד הזה של לצאת לאור, מה הבעיה שלך? יאללה, תוציא כבר. יאללה, שימי את זה בחוץ, מה אכפת לך? אולי מישהו יתרה מזה. אז הביקורת העצמית, וחרדת הביצוע, ומה אם לא יאהבו? ומה אם הקיץ של אביה? ומה אם אני אעמוד שם לבד, וארקוד לבד על הבמה, וישיר לבד? זה נורא מפחיד. זה נורא נורא מפחיד. אבל את יודעת, לאהוב את עצמנו גם במקום הזה, וואו, זה מה זה מצמיח. להתמודד, כי בינימה, את יודעת, אני יצא לי, זכיתי להכיר אומן ענק, שכולם מאוד מאוד, את יודעת, המון אנשים אוהבים, ו, וגם מרגישים איזושהי חוויה רוחנית בהופעות שלו. בתחילת דרכו, לפני שהוא התפרסם, קוראים לו אמיר דדון. אומן על, באמת. אני זוכרת את השנים שהוא היה עושה הופעות בביאליק. 30 איש, לא יודעת. והוא סיפר שפעם הוא היה מופיע גם לשבעה אנשים. ואני תמיד הייתי מסתכלת ואומרת, יו, איזה אומץ! כאילו היום הוא ממלא האנגר 11 יום אחרי יום, ואנשים נוהרים להופעות שלו, אבל הקטע הזה שלא לקחת את עצמי כזה ברצינות, להגיד, אני עושה את מה שאני עושה, אני נהנה, מי שרוצה שיבוא. זה האומץ, האומץ בעיניי שמאפשר את העכשיו, זה בזכות האומץ לשיר מול שבעה אנשים. כן, בדיוק. לא לפחד מההתחלות האלה, לא לפחד מהשקט הזה, מהדממה הזאת. מהדחייה אולי, מהדחייה, סוג של חוויה, של דחייה. מתחילה, כישלון, טעות, מלהרגיש שאני לא מספיק, מלהרגיש שאני... בדיוק. איך אני שוהה שם. וואו, איך זה קשה. איך זה קשה. כי זה יכול גם לטלטל, אם אתה פתאום מגיע לחשיפה מאוד מאוד גדולה, בלי שיש לך את ההכנה הזאת של להיות עם יכולת להתמודד עם דחייה, אז תחשבי שאת... מגיעה להופעה של 11 אלף איש, וההופעה הבאה מגיעים 100. נכון. יש, כן, היכולת התמודדות שם היא אפסית. נכון. האמת שספציפית עשיתי ממש מחקר על הנושא הזה, על פריצה לתודעת הקהל. לקחתי שלושה אומנים. רודריגז, את, איך קוראים לו, משהו, סיקסטו, בחור שהתפרסם בדרום אפריקה, הוא מארצות הברית. וואלה, לא מכירה, לא שמעתי. סיפור מטורף. הוא היה בעצם מופיע עם הגב לקהל מרוב שהוא היה במבוכה. הוא לא בדיוק הצליח בארצות הברית, והוא גנב תקליט שלו לדרום אפריקה בתקופה של המהפכות שם, והוא הפך לפשוט הפיצו את התקליט הזה. הם חשבו שהוא כאילו כמו בוב דילן. פשוט הפיצו אותו בכמויות, וכזה סיפרו עליו סיפורים, אגדות, לא היה אינטרנט אפילו. ויש סרט, Searching for Sugar Man. Sugar Man זה אחד השירים שלו. והוא הגיע בגיל 70. די! או משהו כזה, לשם כאילו, ואספו אותו בלימוזינה, הוא לא יבין מה הולך. וואו. והוא חזר להופיע בעצם. אבל עם אחרי שנים שהוא הבשיל. זה המדהים, את יודעת מה? אני גיליתי, לא עשיתי על זה מחקר, אבל אני מכירה מספיק מקרים בשביל להגיע למסקנה, שבאמת ההצלחה מגיעה למי שהכי פחות מצפה לה. זאת אומרת, ההצלחה, הכוונה ההכרה, אני לא אגיד ההצלחה. כן. ההצלחה זה אמורפי מדי. ההכרה מגיעה
במקומות הכי פחות צפויים, כמו אהבה אגב. בדיוק כמו אהבה, ממש. ההגשמות הכי גדולות שלנו מגיעות כשאנחנו הכי פחות מצפים להם, הכי פחות נערכים, זאת אומרת מבחינת... זאת אומרת, זה איזשהו מין רגע קוסמי שפשוט קורה כשאתה מוכן, אתה לא תמיד יודע שאתה מוכן. אבל דווקא אנשים שלא מחפשים ולא רוטפים אחרי ה-public recognition הזה, בדרך כלל הם האנשים שבקלות, זאת אומרת, משיגים את זה. דווקא מי שזה נושא בחיים שלו ומי שכל הזמן כאילו רק מחפש ו... כאילו, לרוב זה בורח ממנו. או יוצר כאב אחר. או יוצר כאילו כאב אחר, בדיוק. יש שם בדיוק. המון, המון מגוון, אני ראיתי גם את הסרט של ויטני יוסטון. נכון. ואת הסיפור של, באותו מחקר, זה עוד אומן, ז'אן מישל בסקיה. זה, הוא היה צייר, ובגיל איזה 19 או 17 הוא עבר למנהטן, עזב את הבית שלו, החליט לגור ברחוב והתחיל לכתוב גרפיטי, ולאט לאט הוא, לאט לאט מהר, הוא רוצה ממש להיות מיליונר והאומנות שלו. ובגיל 25 אני חושבת איזושהי גלריה במנהטן לקחה אותו, ובאמת הוא עשה תערוכה מאוד מאוד גדולה, שכל הצילון ימכרו. הוא ממש כזה הפך לבין לילה לאיזה תופעה. לא ידע מה לעשות עם הכסף, הוא היה שם כאילו כסף על השולחן, כאילו לא ידע להתמודד עם זה, והתערוכה הבאה שהוא עשה באמת לא הצליחה, הוא עשה תערוכה עם אנדי וורול, ומשהו שם לא עבד, והנפילה הזאת הייתה כל כך מבלבלת, והוא לא צריך להכיל את זה. נכון, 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 וזה באמת... אפרופו הפער בין אישיות לנשמה, במקומות האלה יש את הנפילות. כשאתה, אם ההצלחה הגדולה מגיעה לך, וזה גם סיפור של אמי ויינהאוס, זה סיפור של הרבה אומנים. כן, זה אוקיי, גם ה-27 קלאב כזה. שזה הצלחה כבירה, זה הכרה מטורפת, מאוד תובענית, זאת אומרת, אתה מקדיש את כל הקיום שלך לדבר הזה, ואין אותך. כן. עוד לא גידלת אישיות, זאת אומרת, לא גידלת את המרכז הפנימי, כן. עוד לא, כן, ואפילו את היכולת לזהות מי לטובתך, ומי בא עם אינטרס, ומי מנצל אותך, ומה נכון לך, ומה לא נכון לך, ואתה כמו, עכשיו, בתוך הפער הזה, בתוך הוואקום הזה שנוצר, יש... את יודעת, רוחשים שם, נחשים, עקרבים, סמים קשים, התמכרויות, את יודעת, זה ממש... כן, זה... כדי להחזיק פתאום מלא אנרגיה, בלי ש... את זוכרת שאמרתי לך מקודם, על, לרדת על, מהבמה ולהשאיר אותה מאחור, ו... זאת אומרת, להשאיר את הדרמה על הבמה, שזה בעיניי הלימוד הכי משמעותי, שבעיקר לאומנים, זה בדיוק על זה זה יושב. כי... כשהחיים דרמטיים, כאילו, all over, את יודעת, מכל 360 המעלות של העיגול, זה בלתי נסבל לחיות חיים כאלה, כאילו. זאת אומרת, אז אני באמת, באמת, וואו. כן, אני פתאום מבינה, how fortunate I am, כאילו, שכן, שאני, שהגעתי לאיזשהו מקום של שלווה, כי יש בי עדיין צדדים שרבים עם זה, רגע, תביא אקשן, איפה אקשן? נשמע גם שהיית חכמה לקבל תמיכה. כן. זה עניין בעיניי קריטי. מאוד. כי לפעמים דווקא כשצומחים, אז חושבים שכאילו תמיכה זה לזמן של משבר, זה לזמן של נפילה. אבל היה משבר והייתה נפילה לצד צמיחה, את מבינה? כי לא היה שם, לא הייתה שם יכולת להכיל, לא הייתה שם פרשנות נכונה של המציאות. מבינה? אנשים הסתכלו עליי מהצד ואמרו, קרמי סיפור הצלחה. אני הסתכלתי על עצמי ואמרתי, אני כישלון. לא השגתי את מה שאני רוצה, זה ליד, זה לא בדיוק זה. זה לא בדיוק זה, זה ליד, זה גם מנגנון. זה גם משהו שאפשר לחטוא בו חיים שלמים.
האמת שזה אולי גם מנגנון הגנה, את יודעת, כמו מה שדיברנו עכשיו, כי אם פתאום את מגיעה להצלחה מאוד גדולה, ואין לך את הכלים, אז זה באמת, כאילו יש סיבה לפחד מהצלחה. נכון. יש, זה מותר. פחד מהצלחת שמי הצלחה זה גם דבר מחייב. כשאתה יוצא לדרך ואתה מגשים, ויש פתאום קהל שעוקב אחריך, מסתכל עליך, אתה מחויב לו, זו מחויבות. כמו זוגיות. כן! שמי, בסוף הגשמה זו הגשמה זו הגשמה. כאילו, איך שלא נהפוך את זה. וזה גם יחסים, יחסים עם קהל, זה לגמרי, יחסים אינטימית ולבבות קרובים. לגמרי, לגמרי. אז הפחד מהצלחה הוא גם המון פעמים יושב על פחד ממחויבות. כן. להגיד אני מחויב לדרך, אני מחויב להיות גם בנתינה מתמדת, אבל גם בהקשבה, של רגע מתי אני עוצר, מתי אני לוקח הפסקה, מותר לי בכלל, זה חוקי, את יודעת. גם כמו שאת אמרת, שכאילו עשית איזה מין רגע שנייה, פוס משחק שנייה, גם איזה דוגמה אישית אנחנו נותנים. אני כן רוצה להתייחס לשאלה הזאת, למי שמתחבט בה ברגע זה, של רגע, אז אם יש פחד מהצלחה, אז אולי לא כדאי. ואני רק רוצה להזכיר שפחד הוא פה כדי לעזור, להבין מה יכול לתמוך. זאת אומרת, אם אני מפחדת שזה יהיה לי too much, אז אולי לקחת עזרה בדרך. אם אני מפחדת שזה יבלבל אותי ואני אתמכר לתשומת לב מבחוץ, אז מצוין, אז זו הזדמנות לחזק את הכוח שלי מבפנים. נכון. ככל שמגיע תשומת לב ואהבה מבחוץ, עוד יותר אני מחזקת את האהבה מבפנים. זאת אומרת, זה לחוות מחדש את האמונות שיש לי על הצלחה. נכון. וזה, את יודעת מה? זה מחזיר אותי בצורה מושלמת לנושא של הפודקאסט שלך, שזה לסמוך על הדרך. שבסופו של דבר, מה זה אומר לסמוך על הדרך? לסמוך על הדרך, מבחינתי לפחות, בפרשנות שלי, זה לא לחשוב יותר מדי קדימה. זה לא לצפות יותר מדי צעדים קדימה. לסמוך על הדרך זה אומר להבין שאני לא לבד בעולם הזה. אני לא לבד כי גם יש סביבי ידידים רעים והמון תמיכה ועזרה, אם אני רוצה, מבקשת, צריכה, וגם אם יש עזרה שאני עדיין לא מודעת אליה, היא תגיע אליי ברגע הנכון, מישהו יחבר אותי, משהו יקרה, אני אפגוש את מה שאני צריכה בכל פסע בדרך. ועוד דבר, להבין שאני לא לבד, זה אומר שאני מודרכת. שיש לי נשמה, ואני מחוברת אליה, ואני בהקשבה, ואני בכל רגע נתון אדע מה עכשיו, מה נכון לרגע הזה. זה להקשיב לתשוקה, כי הנשמה מדברת איתנו דרך המקום הזה, דרך הלב, דרך התשוקה, דרך המקומות הכי עמוקים וככה כמעט פיזיים שלנו, זה להרגיש בגוף ממש את הרצון, מה מרגש אותי עכשיו, וזה לדעת שאני לא לבד, פשוט ככה, לדעת שאני לא לבד, ועל כן הדרך, אומרים הדרך החמה מן ההולך בה, הדרך תדע לאן לקחת אותי. זה צעד צעד, צעד שלי, צעד של הדרך שהנשמה ככה מדריכה. אז אני לוקחת עוד צעד, ואז הצעד הבא מתגלה, וככה. זה לא לראות יותר מדי רחוק, כי אנחנו לא יודעים כלום, באמת, על העתיד. העתיד הוא מסתורין אחד גדול. נראה לי ש... כן. That sums it up. כן, הגענו לסוף המעגל. כן. כן, חזרנו לנקודת ההתחלה. הנצחית. כן, כן, כן. כי יש משהו בחיבור הזה של מצד אחד אין לי מושג, מצד שני מדי פעם עולה לי תמונה. נכון. יש לי כזה, אז התמונה זו, ההתרגשות הזאת, זו קריאת הנשמה. התמונה הזאת שמרגשת אותי, זה מה שהנשמה שלי רוצה כרגע לממש. איך, שאלה גדולה של בן האדם, איך? האיך? צעד צעד. גם את זה אתה תדע
בהדרגה. כן. וואו, שיעורי חיים עצומים. טוב, כרמי שמרון, תודה רבה על השיחה המעניינת הזאת. תודה לך, דינה. זה כיף להכיר אותך. כן, כיף להכיר ככה, לא? כן, כן. כן, אז לסמוך על הדרך. לגמרי. תמשיכי כך.